אז היום החלטתי לעשות סרטון קצת שונה. טיפה רציתי לדבר על משהו שהרבה מכם שאלו אותי, הרבה מכם התעניינו לגביו, כל מיני שאלות, עניינים. בקיצור, דייזי או רסט? אני יודע שזה לא קשור לבטלפילד, בכל זאת, תהיו סבלנים, אני מקווה שתהנו. אז כן, רסט או דייזי. אז קודם כל, מההתחלה אני אגיד לכם שאני מעדיף את דייזי, אבל, שימו לב, יש הסתייגויות ממה שאני אומר. קודם כל, למה דייזי ולמה רסט, ואז למה לא דייזי ולמה לא רסט? נתחיל עם דייזי. למה כן דייזי? למה דייזי יותר שווה? קודם כל, דייזי הוא יותר עם דגש על PvP, שחקן נגד שחקן. זאת אומרת, יש הרבה יותר כזה עניין של תקיפה ולהרוג אנשים אחרים, אם אתם אוהבים את זה, אז זה אחלה של סגנון בשבילכם, זה אחלה של משחק בשבילכם. המשחק מאוד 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 מדגיש את העניין של הישרדות, וכן, זה סיבה למה כן כדאי לשחק דייזי, או כן כדאי לקנות דייזי על פני רסט. בדייזי יש יותר, ציוד ו... כן, פחות או יותר יש הרבה יותר גיוון, כי יש נגיד כל מיני סוגים של אוכל, כל מיני סוגים של שתייה, יש יותר, בוא נגיד, המשחק טיפה יותר מפותח מרסט, אבל יש לו את החסרונות שלו, ומעט ניגע בהם. עכשיו, למה כן רסט? מה יש ברסט שאין בדייזי? אז קודם כל ברסט יש את העניין הזה של בנייה. אתם יכולים לבנות בתים, בניינים, דברים מאוד מרשימים דרך אגב. יש שם הרבה אופציות של בנייה, ויש כמובן את האפשרות של להרוג אנשים, גם כן. יש את העניין של זומבים, אבל הוא הרבה פחות רציני, כי די קל להתגבר על כל העניין הזה של הזומבים. מה עוד ברסט? יש ברסט צייד, אפשר לצוד חיות, אפשר לעשות קרפטינג של נשקים וכל מיני דברים כאלה, שזה מזכיר קצת את מיינקראפט במשחקיות שלו, אבל זה לא, כאילו זה הרבה יותר, בוא נגיד, לחתך גילאים יותר בוגר מאשר מיינקראפט, נקרא לזה ככה. אז כן, זה למה כן רסט. נשאלת השאלה, למה לא דייזי? חסרונות בדייזי הוא שלפעמים הוא ממש, כאילו בקטע דפוק, הוא מתסכל. עכשיו, מה הכוונה שהוא מתסכל? הכוונה היא שאתם משחקים ואספתם ציוד במשך שעות על גבי באמת, שעות על גבי שעות, אני לא צוחק אתכם, אפשר להסתובב בעולם הזה של דייזי במשך, באמת, יום שלם ולחפש ציוד ולמצוא דברים, ואז בא מישהו וצולף בכם מרחוק, וכל מה שעובר, ואתם רואים כאילו את המסך הזה של You are dead, וכל מה שעובר לכם בראש זה What the fuck? פאק, אין, פשוט רייג' קוויט, כאילו, רייג' קוויט ולפחות יומיים בלי לשחק. בסופו של דבר אתם תחזרו למשחק הזה, כי זה משחק מאוד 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 נחמד. כרגע הוא לא מאוזן, זה עוד סיבה למה לא. הוא לא כל כך, אין בו כל כך הרבה דברים, אין נשקים, סליחה, נשקים שיורים, כאילו, רובים. יש אקדח, יש רובה צלפים אחד, ויש M16, M4. זהו, כאילו, אין יותר שום דבר לשחק איתו מבחינת רובים. יש הרבה נשקים כמו גרזנים וכו' וכו', אבל שוב פעם, לא מומלץ להשתמש בזה מול רובה צלפים או איזשהו עדר של זומבים שרץ אליכם, נקרא לזה ככה. אז למה לא רסט? בואו נדבר על זה עכשיו. ככה, רסט יש לו את הבעיה של משעמם אחרי די מעט זמן, אוקיי? זה מתחיל להיות חוזר על עצמו, כי בסופו של דבר, אם אתם משחקים על סרבר אחד, אז אתם חייבים לשחק על אותו סרבר, כי אז כל מה שתבנו על סרבר אחד לא יעבור לסרבר אחר שתיכנסו אליו. לעומת דייזי, ששם יש מערכת שנקראת כוורת, ושם בעצם יש סינכרון בין כל הסרברים, ואם תשיגו ציוד בסרבר אחד, אז תעברו לסרבר אחר ויהיה לכם את אותו ציוד עליכם. לעומת רסט, ששם אתם תתחילו בסרבר אחר, עם ציוד חדש לגמרי, זאת אומרת, תצטרכו להתחיל מחדש. דבר נוסף, אם אתם מכירים את כל השרת, אז אין באמת את המוטיב הזה, את הדחף הזה, בעצם לעשות משהו, כי זה משעמם. כי נגיד אתם בונים, בניתם בית, ואז אתם צריכים, זהו, אין לכם מה לעשות יותר, יש לכם מלא אוכל, מלא הכל, יש לכם רובים, יש לכם הכל. אז אתם יכולים, כן, אתם יכולים ללכת לחפש אנשים אחרים ולשדוד אותם, אבל אז מה המטרה? כאילו, יש לכם הכל כבר, מה אתם יותר מזה צריכים? כאילו, זה לא מסובך, הבנתי את ה... אני אגיד לכם איך בדיוק אפשר לתאר את זה. זה לא מסובך לשרוד בעולם של רסט. פשוט לא, אוקיי? זה די פשוט. אז זה הסרטון שלי על דייזי או רסט. כל אחד יעשה את החישובים שלו, רסט עולה $20, דייזי עולה $30. שניהם במצב של אלפא כרגע, הם לא משחק גמור, אז
כן, זה כאילו, אין לי מה להגיד לכם יותר מזה, זה פשוט בחירה שלכם. אני אישית ממליץ יותר על DayZ, אבל שוב פעם, תסתכלו על מה אתם אוהבים, אל תסתכלו, הנה זה משהו שדוד אוהב, אז בואו נקנה את זה. לא, כאילו, תחשבו מה אני יותר אוהב, בנייה והשקעה של לבנות בית וכו' וכו', או שאני אוהב את ההישרדות ואת הזומבים ואת היותר דגש על זה, שזה DayZ. אז תחשבו לעצמכם, תבחרו. אני מקווה שנהנתם מהסרטון הזה, אם כן, סמנו אם אהבתם. נתראה בפרק הבא. יאללה ביי.